אתה שומע? אמרתי לך לא לחלוט פה. אתה לא תאיים עליי. באת להרביץ לי. איך באתי להרביץ לך? מי בא לשני? אתה היית, אתה היית ליד, אתה היית שם ואני פה. אתה איימת עליי. אתה מצולם, אתה איימת עליי. יש מצלמות. אתה איימת, יש מצלמות. אתה מעלה את הנשק עליי? אתה איימת עליי. אתה לא תאיים עליי. אתה באת עליי. אתה לא תאיים עליי. אתה לא תאיים. תתקשר למי שבא לך. אתם לא תאיימו עליי. אמרתי לך לא לחנות פה. אמרתי לא לחנות פה. הכל מצולם. אני אמרתי ככה? זה שקרנים, תהיו גברים. תהיו גברים אצל המילה שלכם. תהיו גברים אצל המילה שלכם. אל תשקרו. אתה תסתום את הפה.